סגור. זה שטח ציבורי. אסור לכם לאכול. בסדר? לא רוצה להפעיל אותם מדי כוח. אנחנו גם בגלל שסיימנו. לא בגלל שאתם. ישראל אסור לו להיות בערי הכרמל? אין לך שום זכות. אתם נמצאים בערי הכרמל? אני אגיד לך שאלה. ישראלי אסור לו להיות ביערות הכרמל? זה יער פתוח. זה לא יער הכרמל? זה פער יער פתוח. אסור לכם להיות פה? זה מקום ציבורי. למרות שאנחנו הולכים, אבל אני מסבירה לך. אסור לכם להיות פה? זה מקום ציבורי. אין כלום, אין שום... אסור לכם להיות פה. שום שאלת שאומר לי, ישראלי אסור לו להיכנס לפה. לפה או להיות פה. זה לא שטח פרטי, זה שטח ציבורי. ציבורי שאסור לכם להיות בו. לא הספרת לי למה. עד עכשיו, זה לא שלך, זה לא שלהם. זה לא שטח שלהם. תביאו לי אוויה. יש אוויה. יש אוויה. יש אוויה. לא עשינו שום דבר שניתן לך אוויה. נרדת, יאללה. טוב, אנחנו יורדים, לא בגללה. יופי, לא בגללה. יאללה, נרדת. יאללה, יאללה. תתלמיד. כן, בטח. לא בפייסבוק, לא יודע מה אתם יכולים לעשות. כן, ודאי. לבטיחות שלי. אנחנו כל שבוע נהיה פה. תבואו כל שבוע, אנחנו גם נבוא כל שבוע. סבבה, יהיה כיף לכולנו. תעודת זהות ישראלית שלי ואז תחליט אתה. יופי. לא, בתור ישראלית מותר לי להיות איפה שאני נמצא. לביטחון שלנו אנחנו מצלמים, לא יודעים מה אתם יכולים לעשות. ماما هاي تاتي وليد احطه بالكار سيت. افتح السيارة يا عبد الله. شو اسمه؟ اعطيني جوجو. استنى افتح سيارتي انا. وين اعطيتك اياها؟ ايه ماما. اي بابا هدول امسكي شوي. هدول اليهود هيك لعب. عبد الله لا لا هو شايف هدول هدول كلاب. استنى بس اربط ال ام زين يجي افيلو لكنيست شتدا لكنيست ان يجي ام زي هدول كلاب شيره צבא ישראל הכי מתנהגת עם הישראלים. גם אתה וגם שניכם והמתנחלים שלכם. יאללה יאללה, הסייר, הסייר, הסייר. יאללה. כן, הם חזקים רק בגלל הנשק שלהם. כן, מסתלבטים. משפחה. בדתוך עוד, בסוך עוד ווליד. אם תחקיש מהן אקטר. סביב את אתה. סביב, שווי. خلاص بدي اسكره هذا سكر الايام يلا سكره